השנה. אתה שר החינוך, ותשעה באב תמיד יוצא בחופש הגדול. אילו הייתה לך אפשרות, היית מנחה את מערכת החינוך לדבר על הסכנה האיראנית בהקשר האקטואלי הזה של תשעה באב? לא, אני חושב שבית המקדש שלנו חרב בגלל שנאת חינם, ואני שמעתי רעיון מקסים על המושג שנאת חינם, ששנאת חינם זה לא לסנוא לחינם, כי בסוף כשאנחנו כועסים על משהו יש לזה סיבה, אלא חינם מלשון חן, חן שלהם. שנאת חינם זאת מלשון... הרבה קונסרבטיבית חיה רואן בקר שאמרה את זה בבית הנשיא, אני חושב. ייתכן, ושנאת חינם זה מלשון לשנוא את החן של החבר שלנו, במקום לראות את הטוב שבו, אז לשנוא אותו. ואהבת חינם זה לא לאהוב את האחר, לראות בו את הטוב, ואני מאחל לכל המאזינים, ובפרט לתלמידים שעכשיו הם בחופש, ששומעים אותי, שנראה בכל אחד את החן ואת הטוב, בין תלמיד לחברו, ובין תלמיד למורה שלו והוריו, ושיהיה צום קל לכל הצמים.